גם הלילה אזעקות צבע אדום העירו את תושבי אשקלון והסביבה. גם הלילה צהל יצא להתקפה ברצועת עזה והשמיד עמדות של ארגון הטרור חמאס. בצהל מעריכים כי ארגונים סלאפים מנסים להציט את הגזרה ומבהירים כי למרות שהירי לא מבוצע על ידי חמאס, מי שישלם את מחיר המתקפות הוא ארגון הטרור המחזיק בריבונות ברצועה. עמדתנו ברורה, על כל ירי שיגיע מעזה או איום כלפי אזרחי מדינת ישראל, צהל יגיב בחומרה רבה. אין ספק שהחמאס מבין את זה, ועל כן החמאס עושה מאמץ גדול כדי לרסן את כל הגופים בעזה שלא יירו רקטות על אזרחי מדינת ישראל. האחריות להחלפת המעלומות באזור עוטף עזה מונחת על כתפי החמאס נקודה. החמאס איננו מונע ירי של סוררים כאלה ואחרים לעבר שטחה של ישראל, ולכן התגובה של ישראל היא כנגד מטרות חמאס, וטוב שכך. בצד התגובות בירי פגזים וכלי טייס הלילה יצאו כוחות הביטחון למבצע של מעצרים ביהודה ושומרון ועצרו שישה פעילי חמאס ובראשם בכיר הארגון באיוש חסן יוסף. יוסף נעצר בעבר, אולם בימים האחרונים רואים במערכת הביטחון את הפעילות האינטנסיבית שלו בניסיון להצית את הגזרה. השישה נעצרו במטרה לרסן את השטח ולהעביר מסר כדי למנוע את הפיגוע שיכול ברגע לגרור את האזור להסלמה. הנהגת הרשות, מעבר להצהרות הלחמוניות, אנחנו לא רואים כרגע בפרונט, ואנחנו לא רואים אותם חוסים את אותו רוביקון. זה באמת בשביל המצלמות, כמה עשרות צעירים שזורקים ועושים. צהל ערוך ופועל נכון. למרות רצף האירועים שכולם החלו בעקבות הכרזת הנשיא טראמפ להכרה בירושלים כבירת ישראל, במערכת הביטחון מעריכים כי המצב יירגע בימים הקרובים, ועושים מאמצים גדולים לסכל פיגועים. הבוקר הותר לפרסום כי שבק מנע פיגוע של חוליית טרור שניסתה לבצע פיגוע רצחני במהלך חג החנוכה.